צוף, אני אומר לך, בדיקת עיניים זו בדיקה ממש ממש פשוטה. אפילו קפטה יכול לעבור אותה. הנה, שימי לב, קפטה, מה אתה רואה? 8, 3, 2, ב', קיו סופי, גביר בנדק, ריאה, כליה, רנוקנגו. רואה? קפטה, אתה רואה מצוין. איך מצוין? אותה בהכל. מה? לא, זה כי המוח שלו דפוק, אבל הראייה שלו פיקס. אה, יש לי ראייה דלת דלת. עכשיו את, קדימה. בורמן, המשחק הזה מיותר. אני לא רואה טוב ואתם יודעים את זה. אתם סתם רוצים לשכנע אותי שאני צריכה משקפיים. זה רק שתדעו שכבר יש לי משקפיים, ואני לא מתכוונת להרכיב אותם. למה? כי אני מעדיפה לא לראות טוב מאשר שכולם יצחקו עליי שיש לי משקפיים. בסדר? אז פשוט תעזבו אותי. טוב. סט שלה, שנמשיך בבדיקה שלי. צמצמתי.